במאמר מתן תורה למדנו שברגע שיש את החברה המתוקנת של שכל אחד בעצם מסתכל על צורכי חברו, אז היחיד לא צריך להסתכל על צרכיו שלו, כי הוא יודע שהחברה בעצם, או כל אחד מהחברים דואג לצרכיו הוא. השאלה היא, האם יכול להיווצר במצב כזה, האם יכול להיווצר מצב שבעצם בתוך ריבוע הסתכלויות של חברים אחד על השני, בעצם לא יתפספס איזשהו פרט שבאמת כל אחד הרי מסתכל איך הוא עצמו יכול להועיל לאחרים, אבל בעצם יש פה פספוס של פרט מסוים שכולם, לא יודע, לא כביכול לא יסתכלו עליו, אלא כל אחד יהיה עסוק בלמלא צרכי של החברים האחרים. התיאור שם הוא תיאור יותר טכני, אבל אם נסתכל על זה בתיאור יותר רעיוני, אז אם למשל היינו מציירים את זה, היינו אומרים שזה עובד כך, שכאשר יש פרטים שזה נאמר יגאל, וזה נאמר ראובן, וזה נאמר שמעון, וזה נאמר לוי, וכן הלאה. יש כלי שמשותף לכולם. כאשר יש כלי משותף לכולם, כל אחד צריך להשפיע על הכלי הזה. מי שמשפיע על הכלי הזה, תורם לכולם. הוא לא צריך להשפיע לשמעון, לא צריך להשפיע ישירות לראובן. אם הוא משפיע על הכלי הזה, ואפילו לוי קיבל את האור, ככלים שלובים, כולם יקבלו. מכיוון שכולם קשורים לכלל, כל אחד כפי שהוא יהיה קשור לכלל, יקבל על פי הצורה הנמדדת אצלו. אם נצרף פה עוד אחד, אפילו אם הוא יהיה כזה קטן, הוא יקבל לפי מידתו. כמה הוא יקבל? אם כולם יקבלו עד לפה, אז הוא יקבל ככה. אם כולם יקבלו עד לפה, הוא יקבל ככה. זאת אומרת, כל אחד יקבל לפי מקומו. לא צריך לדאוג באופן פרטי לכל אחד. צריך לדאוג לכלל, וכל אחד ניזון מהכלל. איך נדע שכל אחד ניזון מהכלל? אם הוא יהיה קשור לכלל. ולכן יש לנו את החוק המאוד חשוב, שכפי שאדם מתקשר לכלל, כך הוא גם מקבל מהכלל. כפי שהוא תורם לכלל, הוא מתקשר יותר לכלל. לכן הדרך היא לא לפרוט את האנשים ולדאוג לכולם באופן פרטי, אלא הדרך היא לדאוג לכלל, וממילא כל מי שקשור לכלל, יקבל גם באופן פרטי.